אהלן כולם, ניתאי, מסקייטוס. אנחנו הגענו ליום, הגיע הרגע המיוחל ואנחנו הולכים לעשות הגרלה, אוקיי? ומי שעכשיו יצא זוכה יקבל טיסה חינם במצנח רכיפה, נכון שאולי? נכון. יפה מאוד. אוקיי, אז שאולי פה מפקח, יש לנו פה עדים. שאול ודסי פה, והם הסתכלו שהכל נעשה, קדים ותקלים. אגב, מוצר חדש שלנו, שימו לב, זה במקרה גם שאולי. בטיסה מעל יפו, בעצם זה תמונת קנבס ענקית. ממש ממש יפה, מי שרוצה אפשר לשלב את זה גם בסוף הטיסה, ישלחו לו את זה הביתה בעצם. אוקיי, אז חבר'ה, האנשים שהשתתפו במבצע ושיתפו ועשו לייק ונכנסו להגרלה, הם כדלקמן, אוקיי? מוטי מן, אומן, אז אני פשוט רושם מוטי, כי יש לנו רק מוטי אחד פה. נפעמי לבצד, מוטי, שימו לב. אוקיי, שאולי תחזיק. איתן מהמילואים, קרקלית בנשמה, בהצלחה. דוד חייט, אני רושם דוד. שיר שלמה. וזהבה, אוזבירן, זהבה, ואחרונה חביבה, ספיר גרינמן, אוקיי? בבקשה. אוקיי? אז הנה, יש לנו פה את כל הדפים. מה שאנחנו נעשה זה דבר כזה. קודם כל תקפל את הדפים בצורה שווה. קודם כל נקפל את הדפים בצורה שווה, בסדר? יש פה את כולם. ספיר. שלוש קיפולים לכל אחד, בסדר? זהבה. 1, 2, 3. שלמה. מוטי. איתן. ואחרון חביב. דוד. יש לך כובע? אמור להיות לכובע. רגע. יש את זה. בסדר. גם זה טוב. שנייה. כובע, שיעור. מבין? חושב על עוד קודם. תביא את הקופסה. תביא את הקופסה. תרוקן אותה. קופסה גדולה, קטנה, לא חשוב. קטנה? אוקיי. קופסה, ריקה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. תערבב את זה. תערבב. בוא נערבב לך את זה. נערבב את זה כמו שצריך. ואני אוציא. דסי, תערבבי. יפה מאוד. כמו הלוטו. המספר הזוכה. אני מוציא. שאולי מוציא. הנה יצא. יצא. סתם. בוא נראה. דסי, את רוצה לקרוא? והזוכה או זוכה? זוכה
הוא שלמה! שלמה ידידי, הרבה מזל טוב, זכית בטיסה, אוקיי? אם אני לא טועה, יש אותך פה ממש כאן, שלמה הצלם, אם אני לא טועה, עשה לנו תמונות מדהימות מקודם. הנה, זה של שלמה לדעתי. כן, ישיל שלמה. רגע. אני אראה לכם את התמונות שהוציא להם, תראו איזה יופי זה יפו. מדהים. איזה יופי. יש לנו... פה גם היה כיכר השעון ביפו, כיכר השעון הצילם לנו. פה גם אזור של מלון הילטון, ביפו עצמה. יפה, כן. אז שלמה יקירי, זכית, טיסה נוספת, הפעם על חשבון הברון, ויפה חבר'ה, בשביל כולם, אנחנו נעשה את ההגרלה הזאת שוב פעם לאור ההצלחה, והחודש אני מקווה שיהיה לנו קצת יותר משתתפים, ואז אולי מעניין, אולי נחלק 2 טיסות. אז שלמה, הרבה מזל טוב, מצטער כולם, ומוזמנים לנסות שוב פעם. יאללה, ביי ביי.